ביקורת לקוח סמוי. רונן. תן. גיסין. יש להם המון המון בעיות עם הברקודים שלהם. כמו כן, אחרי ששנים אני פה קונה, הגיע מישהי בשם גלית ממחלקת הדרכה ואומרת אתם חייבים לבדוק תעודת זהות אם הוא קונה הרבה קופסאות. אז הבנתם את זה? ביקורת לקוח סמוי, היום ציון 5/10 בגלל הברקודים הגרועים גם בתחנת הדלק וגם פה בחנות, ובגלל גלית ממחלקת הדרכה שמחליטה על דעת עצמה לעשות בדיקת זהות לבן אדם שקונה באופן קבוע וכל העובדים מכירים אותו. בושה וחרפה.